מלחמת החרמות נמשכת. קטר הכריזה על חרם כלכלי האוסר על קנייה או יבוא מוצרים מסעודיה, מצרים, בחריין ואיחוד האמירויות. בחודש יוני של השנה הקודמת, לאחר ביקורו של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ בסעודיה, הודיעו ארבע המדינות המוסלמיות על ניתוק היחסים הדיפלומטיים עם קטר, בשל מה שהוגדר כתמיכה של קטר בארגוני טרור ובארגונים קיצוניים. Let's see what we've done with our money. Let's, you know, people will say, okay, Qatar has a lot of wealth and they've been using money to do this. So I always say that we've used our money for the best of our people. And this is the way we would like to continue and this is our policy. עד לניתוק היחסים הדיפלומטיים בין המדינות, הדרך הנפוצה ביותר להעברת סחורות וטובין לקטר ומחוצה לה נעשתה דרך סעודיה, המעבר היבשתי היחידי של הנסיכות הקטנה. משרד הכלכלה הקטרי הורה לחנויות להפסיק למכור את כל המוצרים המיובאים מסעודיה, איחוד האמירויות, בחריין ומצרים, ושהסיבה לחרם, לפי לשון ההודעה, הגנה על ביטחונם של הצרכנים במדינת קטר ולהילחם במעבר ובסחר פסול של סחורות. Qatar has always been open for business, not only for GCC, but it's also globally. I think this blockade and the challenges that happened in the GCC probably going to be a more opportunities for the state of Qatar. כתוצאה מניתוק היחסים והחרפת המשבר בין המדינות, קטר חיזקה את קשריה עם מדינות מרוחקות יותר כדוגמת איראן, יריבתה הגדולה של סעודיה. החרם הנוכחי של קטר על ארבע מדינות ערביות סוניות מגיע על רקע הסנקציות הכלכליות שהטילה סעודיה על גרמניה. סנקציות שהוטלו בעקבות עמדתה של האחרונה בעניין סוגיית הגרעין האיראני. וסביר כי רצף האירועים אינו מקרי.